מדיטציה להרפיה ולחיזוק. נתחיל בנשימה ובהרפיית הגוף. נניח יד על בית החזה וניקח שאיפה עמוקה. נספור 4 או 5 ספירות. נמלא את כל חלל בית החזה וננשוף החוצה. בספירה של 4 או 5. נחזור על זה שוב. נמלא ונרוקן. נמלא ונרוקן. נמלא ונרוקן. נניח עכשיו יד על הבטן שלנו. ניקח שאיפה עמוקה. שוב בספירה של 4 או 5. ונרוקן. נמלא את כל חלל הבטן. ונרוקן. נמלא. נרוקן. נסו להשמיע קול בזמן הריקון. זה עוזר לנו לרוקן את מלוא החלל של הבטן. ועוד פעם אחת. נמלא ונרוקן. נרפה עכשיו את הגוף. נתחיל בכפות הרגליים. ניתן להם להרפות ולנוח בכבדות בתוך הנעל או על הרצפה. נרפה את השוקיים, הירכיים. נרגיש את תמיכת הכיסא בירכיים שלנו, ונאפשר להן לנוח ולהתמך. נרפה את הבטן ואת הגב. נחוש את מפגש הגב עם משענת הכיסא. ונאפשר לו להתפרס ולהתמך על ידי המשענת. נרפה את הכתפיים. ניתן להם לשקוע לכיוון הרצפה. כבדות ורפויות. נרפה צוואר ועורף. את השכמות. את הפנים. ואת קודקוד הראש. נדמיין עכשיו אור לבן שמגיע אלינו מהאינסוף, מהיקום, מאלוהים, כל אחד מה שמתאים לו. והאור הזה הוא אור של ריפוי ואהבה. האור נכנס דרך קודקוד הראש שלנו, אל תוך חלל הראש וממלא אותו. הוא מרפא ומרפא את עצמות הגולגולת, את הרקמות ואת התאים בראש שלנו. האור ממלא עכשיו את הגרון. הוא פותח ומרפא את הגרון שלנו. יורד אל הכתפיים, משם אל הזרועות, אל האמות, אל כפות הידיים. האור
אור מרפא ומרפא כל שריר, כל עצם, כל תא. והאור גולש עכשיו אל בית החזה. כל איבר, כל רקמה וכל תא בבית החזה נחים עכשיו. מרפים. הלב, הריאות, מוזנים בחמצן ובאור. האור גולש אל הבטן, ומגיע אל כל האיברים בבטן. הכבד, הטחול, הקיבה, מערכת העיכול, כולם מתמלאים באור הלבן, אור של ריפוי ואהבה. והאור הזה מגיע לכל עצם, לכל שריר ולכל תא בבטן שלנו. הוא ממשיך אל הרגליים, ממלא את הירכיים, את הברכיים, את השוקיים. כל עצם, כל שריר, כל רקמה וכל תא מרפים ומתחדשים עכשיו. הגוף כולו מלא עכשיו אור. אור של אהבה וריפוי. כל תא ותא מתרפא ומקבל הגנה מהאינסוף, מהיקום, מאלוהים. הרגישו את הריפוי הזה נוכח ופעיל עכשיו. הרגישו את התדר של האהבה. ניקח לנו רגע כדי להרגיש את זה. נרגיש עכשיו את הלב שלנו. גם הלב התמלא באור, ומתוכו נשלח את אור הריפוי והאהבה, את האור הלבן, לאנשים הקרובים לנו, לאנשים שאנחנו אוהבים, לאנשים שאנחנו מכירים, וגם לאנשים שאנחנו איננו מכירים, ולעולם כולו. נאפשר ללב להתמלא בהכרת תודה לרופאים, לאחיות ולצוותי הרפואה שעושים ימים ולילות בטיפול בחולים. הם נמצאים בעיצומה של העשייה כרגע. ומתוך הלב המלא באור לבן נאחל החלמה לחולים בכל מקום בארץ ובעולם. נשלח אור של ריפוי אל כולם. נשאר עוד רגע עם האור ועם תדר האהבה הזה. ולאט לאט נחזיר את עצמנו לכאן.